אנחנו היינו היום ביום ט"ו באב. מה אומרת? שלא ימים טובים לישראל כט"ו באב וכיום הכיפורים. זה ימים גדולים שנעשה לעם ישראל ביום הזה, יום ט"ו באב, כמה וכמה דברים. עסקו מתי מדבר למות ביום הזה, וביטלו את העבודה זרה שהיו בדרכים, שהעמיד ירובעם בן נבט, כמה וכמה דברים. יש כתוב, דוד המלך אומר בתהילים, כתוב, רואה ישראל האזינה, לפני אפרים ובנימין ומנשה, עוררה את גבורתך. אם נשים לב, לפני אפרים, בנימין ומנשה. מה זה הסדר הזה? אנחנו יודעים שאפרים ומנשה היו אחים, נכדים של יעקב אבינו. בנימין היה בנו של יעקב אבינו. אנחנו מתחילים עם אפרים, לפני אפרים, ובנימין ומנשה. או שתגיד את בנימין בהתחלה, מנשה ואפרים בסוף, או בנימין בסוף, אפרים ומנשה בהתחלה, מקדימים את אפרים, מנשה, מה הסדר פה? שלושה שמות, לפני אפרים ובנימין ומנשה, עוררה את גבורתך. אין סדר, זה לא הראשון, זה לא האחרון, קופצים מאחד לאחד, משם לשם. כתוב למעשה, מה שהפירוש של הפסוק הזה, מה שנאמר שמה, רואה ישראל, האזינה, רואה ישראל זה הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא נקרא רואה של, של עם ישראל. עם ישראל נקראים צון, שנאמר, ואתן צונאי, צון מראיתי. עם ישראל נקראים צון, אמר הקדוש ברוך הוא, אמר הקדוש ברוך הוא לצון שלו, לעם ישראל, תבנו דיר לרועה. הרועה זה הקדוש ברוך הוא. ביקש הקדוש ברוך הוא, ועשו לי מקדש, ושכנתי בתוכם. אומר הקדוש ברוך הוא, רוצה תבנו לי דיר, תבנו לי מקום, כדי ששמה אני אוכל להשרות את השכינה. אז זה תחילת הפסוק. שהפסוק אומר לך, רועה ישראל האזינה, לפני אפרים ובנימין, ומנשה עוררה את גבורותיך. מה העניין עכשיו של אפרים, בנימין ומנשה? אנחנו יודעים שהסדר שהיה לעם ישראל בבניית המשכן, בניית בית ראשון, בניין בית שני, גם אחרי שכבר נבנה המשכן, גם אחרי שנבנה בית המקדש, הראשון או השני, לא התחילו את העבודה בפועל בסיום הבנייה. אנחנו יודעים, משכן, התחילו לבנות את המשכן בתתוו בתשרי, מיד אחרי שהקדוש ברוך אמר למשה רבנו ביום הכיפורים, סלחתי כדבריך, אספו את הכסף, בתתוו בתשרי, 4 ימים אחר כך, התחילו בבניית המשכן. סיימו לבנות אותו מתי? כעבור 70 יום. מתי? בכ"ה בכסלו. כעבור 70 יום, זה דבר פלאי. איך הספיקו תוך 70 יום לבנות משכן? מנורה, שולחן, דברים שאנשים שהיו, הרמב"ן כבר כותב, אומר אנשים שהיו מתעסקים בחומר בלבנים, מה שנקרא צריך מטוריקה עדינה, לבוא להתעסק עם זהב, כסף, נחושת, להתעסק בזה, בזה, דברים שהיו מעל הטבע. תוך 70 יום, אבל הספיקו לבנות הכל. גמרו לבנות את זה, חפאי בכסלב. התחילו בחפאי בכסלב את העבודה בבית המקדש? במשכן? לא. חיכו עד מתי אמר הקדוש ברוך הוא למשה? שיחכו עד ראש חודש ניסן. עד ראש חודש ניסן. אותו דבר היה בבית ראשון. בית ראשון כתוב שסיימו לבנות אותו בחודש חשוון. מתי היה חנוכת הבית? מתי התחילו לעבוד? 11 חודשים אחר כך. בחודש תשרי. כתוב בזין בתשרי, התחילו את חנוכת בית המקדש הראשון, מבנה שלמה המלך, במשך 7 ימים עשו חנוכת הבית. גם ביום הכיפורים, אותו שנה, לא צמו, לא התענו ביום הכיפורים. הייתה הוראת שעה, לא להתענות. 7 ימים של שמחה. זאת אומרת, בנו את זה, גמרו לבנות אותו בחודש חשוון, וחנכו אותו, התחילו את העבודה בחודש תשרי. זה המשכן וזה בית ראשון. אותו דבר, בית שני. בית שני, חנכו אותו את בית שני, כתוב, בחודש כסלב. סיימו לבנות אותו קודם, חנכו אותו בחודש כסלב. השאלה היא מה העניין של כל הדברים הללו. אתה גומר לבנות, למה אתה לא מתחיל מיית העבודה? אדם קבלן בונה בניין, אומר לדיירים שלו, הבניין בנוי גמור לגמרי, חכו חצי שנה. חכו שנה, רק אז תיכנסו. יש הכל, יש כל התפסים, תופס 4, הכל יש כבר. כל האישורים. מה קרה? למה לא להיכנס? אז כתוב שהמשכן בנו אותו, כמו שאמרנו, סיימו לבנות אותו בחפי בכסלב. הקדוש ברוך הוא אמר, אני רוצה לחכות להמתין לחודש שבו נולד יצחק אבינו.
הוא הראשון שעקד את עצמו על גבי המזבח, אני רוצה לפייס את יצחק אבינו, נתן לו הקדוש ברוך הוא בחודש ניסן שיתחילו בעבודה במשכן. הגיע חודש כסלו, אבל אומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, נתת לחודש ניסן, הבנתי, יצחק אבינו, אבל מה אני אשם? בגלל זה אני צריך להפסיד? אם חנכו, אם גמרו לבנות בחודש שלי, תן לי גם שיתחילו את העבודה בחודש שלי. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אל תדאג, נתן לו הקדוש ברוך הוא שתחילת בית שני, העבודה בבית שני התחילה בכ"ה בחודש כסלו. פיצוי. בית ראשון, חנכו אותו, אמרנו, בחודש תשרי. למה חודש תשרי? גמרו הרי לבנות אותו בחשוון, 11 חודשים לפני. אמר הקדוש ברוך הוא, אני רוצה להמתין לחודש תשרי, שזה חודש שבו נולד אברהם אבינו. למה זה נקרא חודש שנולד בו אברהם אבינו? כי חודש תשרי נקרא בשם ירח האיתנים. ירח האיתנים זה על שם אברהם אבינו שנקרא האיתן האזרחי. האיתן האזרחי זה נקרא אברהם אבינו. אז לכן הקדוש ברוך הוא אומר, אני רוצה שתחילת העבודה בבית ראשון יהיה בחודש שנולד אברהם. הגיע חודש חשוון לקדוש ברוך הוא, אומר לו, ריבונו של עולם, גמרו לבנות את זה אבל בחודש שני. למה אני מקופח? למה לא יתחילו את העבודה בחודש שבו הסתיים הבנייה? אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה לא מקופח. בניין בית המקדש השלישי יתחילו את העבודה בחודש חשוון. חודש חשוון יתחיל העבודה בעזרת השם, שיבנה בית המקדש השלישי. יתחילו את זה בחודש חשוון. אז אם ככה אנחנו, יש לנו חודש תשרי, התחילו את העבודה בחודש תשרי בבית ראשון, בבית שני התחילו את העבודה בחודש כסלו, וחודש חשוון, שזה באמצע, יתחילו בעזרת השם בחודש חשוון. יש לנו שלושה חודשים הללו של תחילת שנה, תשרי, חשוון, כסלו, כל חודש יש בו חנוכת משהו אחר, או בית ראשון, או בית שני, או בית שלישי. אנחנו יודעים שעם ישראל היו במדבר, היו מחולקים לארבע מחנות. ארבע מחנות, כל מחנה היה בו שלושה שבטים, יהודה וכולי, כל שבט ושבט. יש במהלך השנה 12 חודשים כנגד 12 שבטים. כל חודש שייך, יש לו שייכות לשבט אחר. למשל, חודש ניסן, יש בו שייכות ליהודה. יהודה זה החודש של המלכות, נחשון בן עמינדב בחודש הזה, עשה את העניין של קריאת ים סוף וכולי, יש שייכות ליהודה בחודש ניסן. אחר כך, חודש אייר שייך לישכר. חודש סיוון לזבולון. חודש תמוז שייך לראובן, חודש אב שייך לשמעון, פעם דיברנו על הרעיון הזה שתמוז ואב שייך לראובן ושמעון, חודש אלול שייך לגד, חודש תשרי שייך לאפרים. למה שייך לאפרים? כי ראש השנה זה בחודש תשרי, ואנחנו אומרים בהפטרה של ראש השנה אנחנו קוראים הבן יקיר לי אפרים, עם ילד שעשועים, כי מדי דברי בו זכור הזכרנו. אז חודש תשרי שייך לאפרים, חודש חשוון שייך למנשה, חודש כסלו שייך לבנימין, חודש טבת שייך לדן, חודש שבט שייך לאשר, וחודש אדר שייך לנפתלי. אז אם ככה יוצא, שאנחנו עכשיו צריכים לדעת את השלושה חודשים הללו של תשרי, חשוון וכסלו. אמרנו תשרי שייך לאפרים. תשרי שייך לאפרים, כסלו שייך למנשה, חשוון שייך למנשה, כסלו שייך לבנימין. זה מה שאומר דוד המלך. לפני אפרים הוא בנימין ומנשה. לפני אפרים זה בית ראשון. בית ראשון היה בחודש תשרי. למי הוא שייך? לאפרים. לפני אפרים הוא בנימין. בנימין זה חודש כסלו. חודש כסלו, אז נחנך בית שני. לפני אפרים ובנימין ומנשה, מנשה זה חודש חשוון, זה כנגד בניין בית המקדש השלישי. אז לכן הסדר הוא אפרים, בית ראשון, בנימין, בית שני, מנשה, בית המקדש השלישי, שזה חודש חשוון. אז אם ככה יוצא שחנוכת בית המקדש יהיה בעזרת השם בחודש חשוון. כותב אבל באחד הספרים, ראיתי הוא כותב, הוא אומר שבניין בית המקדש יהיה בט"ו באב. ט"ו באב, היום הזה, יום ט"ו באב, זה היום שבניין בית המקדש. השנה לא זכינו, אולי בעזרת השם שנה הבאה, בניין בית המקדש, זה לא קשור לעניין של הגאולה. יש בניסן נגלו, בניסן נתדים נגל, יש עניין של גאולה, של משיח, אליהו הנביא, אין שום קשר לעניין של בניין בית המקדש. על כל פנים, כך הוא כותב, שבניין בית המקדש ייבנה ביום
ט"ו באב, ייבנה ביום ט"ו באב. מה הראיה שלו? הוא אומר, כתוב במשנה במסכת תענית, כתוב לו, היו ימים טובים לישראל כיום הכיפורים וכט"ו באב. כתוב, מאיפה יודעים את זה? שנאמר, צאנה וראנה בנות ציון במלך שלמה, בעטרה שיתרה לו אמו ביום חתונתו וביום שמחת ליבו. עומד עם היום חתונתו, זה יום הכיפורים. שכביכול עם ישראל התחתנו עם הקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא מחל להם על חטא העגל. וביום שמחת ליבו זה בניין בית המקדש. אומר, אם כתוב יום שמחת ליבו זה בניין בית המקדש, אמרנו ימים טובים היו לישראל, ט"ו באב ויום הכיפורים. אם יום הכיפורים אתה אומר שזה נקרא יום חתונתו, אז אם ככה יום שמחת ליבו שכתוב בניין בית המקדש, זה הולך על ט"ו באב, הוא עושה חשבון פשוט. אז אם ככה הוא אומר בניין בית המקדש יהיה בחודש אב, בט"ו באב. הוא אומר, למה כתוב שבית המקדש נחרב במזל אריה? על ידי אריה, זה נקרא נבוכדנצר, שנאמר על אריה מסוג בכור, ועתיד להיבנות במזל אריה, בחודש אב, על ידי אריה זה הקדוש ברוך הוא. כך הוא כותב. ואם נשאל את עצמנו, נו, אז מצד אחד כתוב לנו שיבנה בית המקדש בט"ו באב, מצד שני אנחנו חודש חשוון, צריך לפצות את חודש חשוון, בית המקדש השלישי. התשובה לזה היא פשוטה, אנחנו אומרים בתפילה, ארענו בבניינו, שמחנו בתיקונו. מה זה ארענו בבניינו, מה זה שמחנו בתיקונו? בית המקדש עתיד לרדת באש מהשמיים, שלם. אז מה זה שמחנו בתיקונו? הקדוש ברוך הוא יוריד את בית המקדש שלם, אבל ייתן לנו לעשות את הפינישים. יזמינו אותנו לעשות את ה... טיפה איזה סתימות, או איזה רובה קצת להשלים שם, כל מיני דברים. זה הקדוש ברוך הוא ייתן לנו. הראינו בבניינו, שמחנו בתיקונו. פירוש הדבר, שירד בית המקדש בנוי מהשמיים, בט"ו באב, ייקח לנו כמעט שלושה חודשים עד חודש חשוון לעשות את כל הפינישים הללו, ואז בעזרת השם יתחיל חנוכת בית המקדש. זה בעזרת השם שאנחנו מתפללים לקדוש ברוך הוא, שבעזרת השם יחיש את גאולתנו. כמובן שכל זה לפי הזמן של בעיתה, אבל אם זה החישנה, זה מעבר לזמן. החישנה זה יכול להיות בכל רגע נתון. כל רגע נתון, בורא עולם יכול לבנות לנו את בית המקדש, לשלח לנו בעזרת השם בקרוב את משיח צדקנו, ברחמים גדולים במהרה בימינו, אמן ואמן.